דן יפתחל, פרופסור לגיאוגרפיה באוניברסיטת בן גוריון, פעיל חברתי תושב הנגב. תודה רבה, תודה רבה, ערב טוב באר שבע. בשר לכם באר שבע, גוד ימין. כשהתחילה הרוח הזאת חשבתי על שלומי ולאה שבת המדהימים. מה הם שרים? את, אני והאל, אתם, אני והאל ננצח. לא בגלל הכוח, רק בגלל הרוח. אז אנחנו ננצח גם עם הרוח הזאת פה. שמי אורן יפתחל, דור שלישי בארץ, גדלתי על גבול הלבנון, כבר 30 שנה בבאר שבע, וגם ילדיי וגם נכדיי פה. אני חי, נושם, פעיל בנגב. מאז ינואר אני איתכם בכל ההפגנות, והדבר הזה מרשים, ללא תקדים, כמו שנאמר כבר פה. כל הכבוד לכם. הכותרת שלי היום, דמוקרטיה אמיתית זה ארץ לכולם ונגב לכולם. נתחיל במבט על ההווה ואחר כך על העתיד. קודם כל ההווה, דברים התבהרו, נאמרו כבר פה, אפילו לימור לבנת אמרה את זה. אנחנו נאבקים במתקפה חזיתית על כל המוסדות הדמוקרטיים. בחודשים האחרונים הממשלה התחילה להעביר 150 חוקים שכל אחד מהם פוגע ומחרסם בעקרונות הדמוקרטיה. זאת זוועה, זאת קריסה. בושה, ממש בושה. בושה, בושה, בושה. בשבועיים האחרונים, להוסיף מלח על הפצעים, הממשלה מתחילה לפגוע בעוד שלושה מוקדים מאוד מאוד חשובים של הדמוקרטיה. בעיריות עם חוק הארנונה, באקדמיה על ידי מניעת חופש הביטוי שמחר עולה לממשלה, וכמובן בארגוני חברה אזרחית שרוצים למסול אותם שני שלישים מכל התרומות שלהם. זה עוד הרס של מוקדי דמוקרטיה מאוד מאוד חשובים. בושה, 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 בושה. תגידו, מישהו שאל אתכם, היה איזה דיון ציבורי על זה? הייתה איזו התייעצות? לא, פשוט מנחיתים את זה עלינו כמו בפטיש. ואם כך אני רוצה להגיד לכם שזאת בעצם עריצות. ואומנם עריצות הרוב זאת בעיה רצינית, אבל פה זה אפילו עריצות המיעוט. הממשלה הזאת קיבלה 48% בבחירות. אין לה רוב בעם, אין לה רוב בסקרים. אנחנו נגד עריצות המיעוט. לא ניתן ולא נסכים דיקטטורה להקים. מול המצב הזה, לא ניתן ולא נסכים דיקטטורה להקים. מול המצב הזה אני מסיר את הכובע, מוריד את הכובע לקהילה הדמוקרטית. אנחנו בשבועות האחרונים, בחודשים האחרונים, בונים קהילה דמוקרטית בישראל. לא נוותר! לא נוותר! לא נוותר! לא נוותר! לא... אני מוריד את הכובע לחבריי באקדמיה, באוניברסיטת בן גוריון וביתר הארץ, כולל מנהיגי אוניברסיטת בן גוריון, שזיהו את הבעיה בצורה חסרת תקדים, הצטרפו ומובילים את המאבק, ואנחנו איתכם עד סוף המאבק, עד לניצחון. כבוד, כבוד לבן גוריון. אבל עוד בעניין הדמוקרטיה יש לי חדשות קצת פחות טובות. בתור חוקר אני חייב להגיד את האמת, זאת השבועה שלנו בתור חוקרים. אין דמוקרטיה עם כיבוש. זה אותו המאבק. מי שמתנגד לכיבוש, מתנגד להפיכה. מי שבעד הכיבוש, הוא בעד ההפיכה. ומי המובילים את ההפיכה? רוטמן, לוין, אמסלם, וכמובן שר הקולוניות, סמודריץ', כולם תומכי ההתנחלות הגזענית והסיפוח, שורשים את התשתית הדמוקרטית. אם מישהו רוצה להאמין שסמודריץ' ובן גביר, אלופי הדיכוי של הפלסטינים, נשמרו על הדמוקרטיה, אז אני אומר לכם, זה כמו להאמין לגבר אלים ומכה שיבוא ויגיד לנו שהוא בא מאהבה. לא ייתכן, אין מצב. רצוני להתמקד דקה או שתיים באחד מתחומי המחקר המרכזיים שלי, שזה הדיור והתכנון והקרקעות. תגידו לי אתם, למי יש זכות לדיור בישראל? האם למי שיש זכות לדיור? תחפשו, תחפשו חזק, אין לאף אחד. וטירוף המחירים שמובילה רשות מקרקעי ישראל פוגעת ישירות בדור הצעיר, בילדים של כולנו, פוגעת בדור הלא נכון. גם אצל הבדואים, כאן על ידינו, אין, המצב יותר גרוע.
גרים בפחונים, בלי מים וחשמל. אין תוכניות לדיור ציבורי לאף אחד, לא בעיירות הפיתוח, לא לדיור בהשגה, לא לדיור חברתי. המדינה זורקת את הזוגות הצעירים לכלבים. זו דמוקרטיה? לא, הפוך, זאת הריצוץ. דמוקרטיה, רבותיי וגבירותיי, זה בית ראוי לכולם. לסיום דברי הקצרים, מהם העתיד? המחאה כעת בצומת דרכים. זה הזמן לפתח חזון. במקום להגיד רק מה לא, בוא נגיד מה כן. בוא נבנה קהילה דמוקרטית חזקה בארץ ובנגב. נזכיר לרבים, בפריפריה הישראלית, למשל בערי הפיתוח, מעולם לא הייתה דמוקרטיה אמיתית ועמוקה. לכן אסור לנו לחזור לסדר הישן של מפאי ושל הליכוד המלא פגמים. למען רפורמה אמיתית שאנחנו רוצים, אנו דורשים חוק יסוד השוויון שקיים בכל המדינות הדמוקרטיות. חוק יסוד השוויון. אתמול קראנו במגילת רות על רות המואבייה. השוויון זה כולל את המאגרים, זה כולל את הנשים, זה כולל את המיעוטים, זה כולל את הלהט"בים, את המזרחים, את האשכנזים, את יוצאי ברית המועצות. שוויון זה כולם. והנגב יראה דוגמה. ומילה אחרונה, נסיים באחת הסיסמאות החזקות של המחאה, עם תלבושת חדשה. אומרים דמוקרטיה אומרת. אז מה דמוקרטיה אומרת? רוטמן וסמוטריץ', הגזענות שלכם את הארץ שוברת. ביבי ובן גביר, ההפיכה שלכם את העם מפוררת. אך האהבה שבאה מכאן, האהבה הזאת, את הרעל, על הרעל שלכם היא מתגברת. ועם עתיד של שוויון לכולם, את כולנו היא מחברת. אז תזכרו, זה הדיל. דמוקרטיה אומרת. תודה רבה. דמוקרטיה אומרת, דמוקרטיה אומרת. תודה רבה לפרופסור אורן יפתחאל.